Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. על ידי ריכוז בבית משפט אחד, אך הדבר טרם בורר. כל עד יושב בתחום בית משפט אחר, כך שהדבר יחייב 10 עד 14 ימים נסיעות בתוך גרמניה. כן. טוב, אז זה בכל אופן מאפשר את ההופעה של באי כוח הצדדים בפני כל אחד מבתי המשפט האלה. מאמץ מסוים. כן. ובניצול אמצעי התחבורה היעילים ביותר, אני מוכרח לומר. כן. אגב, עוד חסרות לנו הכתובות של גרל ושל יוטנר זה. Herr Präsident, mein Assistent Rechtsanwalt Wechtenbruch wird sich bemühen, Sie in Deutschland zu finden und wird doch die nötigen Schritte einleiten, damit diese Zeugen geladen werden vor das Gericht, was dann zuständig sein wird. טוב, זאת אומרת שהבקשה מכאן תלך פשוט לבית המשפט המוסמך, כן? בלי ציון המקום. דברי הסניגור. אדוני אב בית הדין, עוזרי עורך הדין וכטנברוך ישתדל למוצאם בגרמניה ולנקוט בצעדים הדרושים להזמנתם על ידי בית המשפט המוסמך. Ich würde vorschlagen, dass es an das Bundesjustizministerium gerichtet wird mit der Bitte zur Weiterleitung an das zuständige Gericht. Die Anschrift wird von der Verteidigung noch bekannt gegeben an das Justizministerium. Keine Verzögerung eintritt. הייתי מציע כי זה יופנה אל המיניסטריון הפדרלי למשפטים תוך בקשה להפנות זאת אל בית המשפט המוסמך אשר מענו אות יהודה לבל יושהה העניין. אני מסכים לזאת, אדוני. כן. עכשיו יש לנו עוד בקשה, מר האוזנר, של דוקטור סרבציוס. לגבי קפלר. קפלר, כן. ובכן, הייתי מבקש שבית המשפט יורה לסנגור לעשות מה שהורה לנו, למסור, אם הוא יכול, את שמות כל או מרבית העדים אשר הוא רוצה לשומעם, מפני שאני חושש שהחקירה מתחילה לקבל באמת ממדים גלובליים. אנחנו כבר חורגים עכשיו מן החקירה בגרמניה, באוסטריה, אנחנו עוברים לאיטליה. או הסנגור עצמו מבקש לחקור את קפלר באיטליה מפני שהוא עצור שם בבית כלא איטלקי. אין לי התנגדות לבקשה לשמוע שם את קפלר, אבל הייתי רוצה לדעת לעוד כמה ארצות נצטרך למדוד, מפני שזה גם אולי יגבה לגבי עמדתי. כן, דוקטור סרבציוס, זה בוודאי רצוי שאדוני כבר בשלב זה ייתן לנו את כל הבקשות שלו מסוג זה, כדי שאנחנו נספיק לקבל את החומר חזרה במועד הנכון. Die Bedeutung der Aussage Kaplers hat sich erst ergeben durch den Vortrag der Anklagebehörde. Okay. Und ich habe nicht vor, irgendwie wahllos Zeugen zu benennen, um hier das Verfahren herauszuziehen. לא, עד כמה שיש בידי אדוני כבר, או שבדעתו להזמין, או לחקור עדים בחוץ לארץ, הייתי רוצה שאדוני יגיש את זה כבר בשלב זה. אם משהו יתברר לו רק מתוך חקירת העדים כאן, אנחנו תמיד נהיה לשמוע
מוכנים לשמוע בקשות נוספות גם בשלב יותר מאוחר. אמנם אז תתעורר שאלת הזמן שהיא חשובה לנו. דבריו הקודמים של הסנגור, משמעות עדותו של קפלר נבעה רק מהרצאת הדברים אותה השמיעה התביעה. אין בכוונתי להאריך את המשפט על ידי נקיבה בשמות עדים ללא ספור. Herr Präsident, ich bin ein wenig überlastet mit der Arbeit, sodass ich nicht alles gleich übersehen kann. Ich werde aber mein Bestes tun, soweit ich etwas übersehen kann, sofort die nötigen Anträge zu stellen. בסדר. עכשיו ביחס כן, תפרגן. אדוני, אף בית הדין הנני קצת עמוס מדי בעבודה, כך שאין ביכולתי להשקיף ולחזות מראש את כל העבודה, אך ברגע שאזכור את תחום עבודתי, אקדים ואעשה זאת. טוב, עכשיו ביחס לקפלר. אני מסכים לבקשה שהסדרי העזרה ההדדית בין מדינת ישראל לבין הרפובליקה האיטלקית יופעלו. קיימים הסדרים כאלה? לפי מיטב זיכרוני כרגע כן, אדוני. כן. אבל אם בית המשפט רוצה שאתן לו ידיעה לאחר בדיקה, אני מוכן לבדוק ולתת את התשובה בראשית ישיבת אחר הצהריים. כן, זה היה חשוב לדעת לפני אעשה שאנחנו ממשיכים בעניין זה. כן, כדי שהצו לא יהיה בעל מה. לשווא, כן. כן, אני אברר זאת. לגבי כל מדינה כמובן יש סידורים אחרים וקשה לזכור בעל פה את הנתונים לכל מדינה ומדינה. אני אברר ואני אודיע לבית המשפט בראשית ישיבת אחר הצהריים. אם מותר לי להוסיף עוד מילה באשר לבקשות מצידנו ולהצהרות השונות. ובכן, במידה לפני שאדוני אומר את זה, האם זאת היא הכתובת הטובה ביותר שיש לדוקטור סרווציוס, כתובת של קופלר, במעצר באיטליה, ידוע באיזה מקום באיטליה? Nein, das ist unbekannt, aber der Justizminister müsste es ja wissen in Italien. לא, זה אינו ידוע, אך המיניסטר המשפטים באיטליה לא צריך היה לדעת זאת. כן. אם מותר לי אדוני, נראה לנו כי אלה הן כל ההצהרות שנרצה להשתמש בהן ואשר עשויות כלפי הסנגוריה לעורר בעיה של חקירת העדים. אולם יש עוד איש אחד אשר את שמו לא הזכרנו וגם הצהרתו לא הגשנו, מפני שאנחנו עדיין מבררים אם יש בידינו לקרוא לו כעד, כלומר אם אין הוא מעורב בפשעים כנגד סעיף 1 של חוק עשיית דין בנאצים ובעוזריהם. אם יתברר לנו שכך המצב, נצטרך לבקש מבית המשפט לקבל גם את ההצהרה שאיש זה מסר. אם יתברר לנו שאפשר להביאו ועדותו נראית לנו מהותית ביותר וחשובה ביותר, כי אז נביא אותו ישירות, לא נשתמש בהצהרתו. אני על כן אבקש עוד רשות לגבי איש אחד בלבד, לפנות לבית המשפט בשלב קצת יותר מאוחר, אני מקווה לא יותר מאוחר מאשר בשבוע הבא. בשבוע הבא? יש חגים, אדוני, באמצע, גם אצלנו וגם בחוץ לארץ, והבירור צריך להיעשות לא רק במדינת ישראל, וזה קצת מקפיד. כן. זאת אומרת, עד סוף השבוע הבא? בוודאי עד סוף השבוע. טוב, נאפשר לו את זה עד סוף השבוע הבא. עכשיו יש עוד דבר בקשר עם הרטל והופנקוטם. דוקטור סרווציוס, אני חושב שצריך לברר
מהרה אם עדים אלה מוכנים לבוא ארצה או לא, מפני שאם לא, נצטרך גם פה להפעיל אותה פרוצדורה של שאלונים. עד מתי אדוני חושב שיוכל לברר את זה? Ich habe diesen Auftrag meinem Assistenten gegeben, sofort Ermittlungen anzustellen. Die Pressenachrichten sind hier widersprechend. כן. הטלתי תפקיד זה על עוזרי להתחיל מיד בחקירות איתור. ידיעות העיתונות בעניין זה סותרות. טוב, שאלתי היא עד מתי נקבל ידיעה מוסמכת על כך, לא ידיעות מן העיתונות. Ich werde bis morgen Mittag einen entsprechenden Antrag stellen. Für den Fall, dass er nicht kommen sollte, könnte man vielleicht schon einen Antrag stellen, den man zurücknehmen kann, falls er hier erscheint. אני אגיש עד מחר בצהריים בקשה מתאימה. למקרה שמא לא יבוא, הרי אפשר היה אולי כבר להגיש בקשה כאן. הבקשות הלא מונחות לפנינו, אם אינני טועה. Ja, ich erinnere mich auch. Man könnte diese Anträge beschließen, sie auszuführen, und wenn nun der Zeuge nach hier kommt, ist es ja nur eine einfache Erklärung gegenüber dem Amtsgericht, dass der Zeuge nicht kommen wird und man auf die Vernehmung verzichtet, weil er hier persönlich erscheinen wird. Es wird keine Schwierigkeit machen. כן, אף אני נזכר. אפשר היה הלא להחליט לבצע את הבקשות, ובמקרה שיבוא, הרי אין זה עניין אלא בהודעה קצרה לבית הדין המנהלי, כי העת לא יבוא וכי לא יהיה צורך בחקירתו. טוב, אז אולי כדי לא לאבד זמן אתם תגישו שאלונים גם ביחס להטל והופנקוטן. כן, אם בית המשפט... ככה בתנאי, כן? בתנאי שאם הם לא יבואו להעיד פה בבית המשפט. טוב, אנחנו ניתן דעתנו להכין את השאלונים האלה בכל ההקדם שנוכל. כן. נאמר... יום רביעי הבא. יום רביעי הבא כדי קצת לגוון את זה. כן, תודה רבה. כן. טוב. כן, כן, והיות ואנחנו מדברים על עניינים שבנוהל, אני רוצה להודיע שביום שני הבא, שהוא היום שאחרי חג השבועות, לא תתקיים ישיבה לפני הצהריים, ובמקום זה אנחנו קצת נעריך את הישיבה של אחרי הצהריים. היא תתחיל ב15:30 כרגיל, ותימשך בערך עד שעה 7, והפסקה קצרה באמצע הישיבה של אחרי הצהריים. טוב, אני חושב שזה כל מה שיש. חברים, מר בר-אור ימשיך בהגשת הראיות. ברשות בית המשפט, תחילה אבקש להביא תיקון בפרוטוקול של הישיבה ה-38. התיקון הוא בשל טעות שנפלה אצלי, לא אצל הכתבניות. נאמר כאן בעמוד 86, אחרי שהגשתי את מסמך התביעה 728 שקיבל את המספר תו 676, נאמר כאן, אני ממשיך עכשיו בסוף העמוד, ועכשיו אני מצטט, על כן מציע מיניסטר המשפטים של הרייש. כאן טעיתי, ה-I האנגלי היה נראה במקור שממנו קראתי כאילו היה J, וצריך לקרוא כאן על כן מציע מיניסטריון הפנים של הרייש, לא של המשפטים. זה ביחס לישיבה הזאת. לישיבה הזאת ב-41, נכון. קשר מענייני אזרחות. אזרחות רכוש, נכון, נכון.
טוב, אז... ברשות בית המשפט אבקש להביא תיקון זה לפרוטוקול. עכשיו אבקש לקרוא לדוקטור היינריש גרובר. היינריש גרובר! זה חשוב הדבר הזה של... שאלה של תקצוב גוי. למה אני חשבתי? זה לא מסוים, נכון? יש מערכת. העד הזה... העד הזה ידבר בגרמנית, אדוני. נוצרי, כן? נוצרי, שמתי לו תנ"ך עם הברית החדשה. כן. תבקש מהעד שיניח את ידו הימנית על התנ"ך. Legen Sie bitte die rechte Hand auf die Bibel. ושישבע ויחזור אחריך. Und wiederholen Sie den Eid. אני נשבע באלוהים. Ich schwöre bei Gott, Ich schwöre bei Gott, שעדותי במשפט זה dass meine Aussage in diesem Gerichtsverfahren meine Aussagen in diesem Gerichtsverfahren, תהיה אמת, die Wahrheit, die Wahrheit, כל האמת die ganze Wahrheit ורק die האמת. ganze Wahrheit, und nur die Wahrheit sein wird. nur die Wahrheit Sein wird. sagen will. Sein wird. Sein wird. Sein wird. כן. מה שמו המלא? Wie ist Ihr voller Name, bitte? בבקשה. העד... Etwas schwerhörig. כן. אז אולי אדוני יחקור אותו בעברית. במידה מסוימת כשיש שמיעה אני מבקש להגביר את הקול. כן. אולי אתה תוכל לשבת על ידו שם, זה יהיה יותר פשוט. אם זה... יש איזה קושי טכני בכך? לא. אז התורגמן ישב על ידו. תודה אדוני. אולי שם, כן, כן. זהו. שם על יד שולחן התביעה, כן? ככה. מה שמו המלא? Wie ist Ihr voller Name? Heinrich Karl Ernst Grüber. גרובר, G-R-U אומלאוט, כן? כן, B-E-R. Ja, Umlaut. G-R-U, Umlaut, B-E-R. כן. מה כתובתו? Wie ist Ihre Adresse? Berlin, Dahlem im Winkel 5. תגיד לו בבקשה שהוא יכול לתת את עדותו בישיבה אם הוא רוצה בכך. כן, בבקשה מר ברור. דוקטור גרובר, אתה מכהן היום בתור פרופסט בברלין, לא כן? Sie amtieren heute als Propst in Berlin, nicht wahr? Jawohl. כמה שנים אתה מכהן בתפקיד זה? Wie lange sind Sie in diesem Amt? Seit 1945. מה היו מעשיך לפני תחילת המלחמה ב-39? Was machten Sie, was war Ihre Beschäftigung vor dem Krieg im Jahre 1939? 1939 war ich Pfarrer in einem östlichen Vorort von Berlin in Kaulsdorf. Kaulsdorf. קאולסדורף. הייתי כומר לפני המלחמה. האם היו לך
יחסים, קשרים עם הרייכsvertretung der deutschen Juden ולאחר מכן עם הרייchsvereinigung. Hatten Sie Beziehungen und Verbindungen zur Reichsvertretung der deutschen Juden und nachher zur Reichsvereinigung? Jawohl, seitdem ich meine Arbeit angefangen habe, habe ich von Anfang an den Kontakt mit der Reichsvereinigung aufgenommen. Dieser Kontakt wurde immer inniger und fester nach den Novemberereignissen 1938. כן, מאז החילותי בעבודתי קיימתי קשר עם הרייכספרייניגונג, האיגוד הארצי. קשר זה היה להדוק ולחזק יותר ויותר, בעיקר לאחר מאורעות חודש נובמבר 1938. מי היו אישי הרייchsvertretung או הרייchsvereinigung שאיתם קיימת מגע מתמיד? Wer waren die Persönlichkeiten der Reichsvertretung oder der Reichsvereinigung, mit denen Sie in ständigem Kontakt waren? War in erster Linie Oberrabbiner Dr. Beck, dessen Freund zu sein für eine große Ehre halte. Dann der Ministerialrat Dr. Otto Hirsch und ein Herr Epstein. Das waren die drei wesentlichen Herren, mit denen ich zu tun hatte. היה זה בראש ובראשונה כבוד הרב הראשי דוקטור לאו בק, אשר את ידידותי עמו חשבתי לי לכבוד גדול. היה זה מיניסטריאלרט אוטו הירש ועוד מר אפשטיין. אלה היו שלושת האנשים העיקריים. מה היו הנושאים שבהם דנתם בשנים 38-39 לפני פרוץ המלחמה? Welches waren die Themen, die Sie in den Jahren 1938, 1939 vor dem Krieg besprachen? Es waren alle Fragen, die die bedrängte Judenschaft in Berlin angingen. Nicht nur die Fragen der Auswanderung, sondern auch die Fragen des Rechtsschutzes, der wirtschaftlichen Hilfe und so weiter. היו אלה כל השאלות אשר יהודי ברלין שהיו נתונים בצרה היו מעוניינים בהם. שאלות הגירה, שאלות סעד משפטי, שאלות עזרה כלכלית. אני מבין כי נתבקשה עזרתך. כיצד ביקשת לעזור לאנשי הרייchsvereinigung? Ich verstehe, dass Sie um Ihre Hilfe ersucht wurden. Wie wollten Sie der Reichsvereinigung helfen? Es war so, in zunehmendem Maße waren ja die Herren von der Reichsvereinigung in einer schwierigen Situation. Sie wurden ja, ich muss es offen sagen, als Juden, als Menschen zweiter Klasse angesehen, hatten auch nicht die Möglichkeit und Fähigkeit, so offen und frei ihre Meinung zu äußern, wie das mir möglich war. Ich darf nur an einen Fall erinnern, einer meiner ersten Besuche in der Kurfürstenstraße 116. Ich weiß nicht, ob es bei dem Angeklagten war oder bei seinem Vertreter Günther. Da war ich noch mit den drei Herren von der Reichsvereinigung zusammen. Es war ein Stuhl da, der wurde mir angeboten, die drei Herren sollten stehen. Daraufhin habe ich gesagt, wenn die drei Herren stehen, stehe ich auch. Also es war so, dass in zunehmendem Maße, ich darf mal sagen, ich in die Erscheinung treten musste, wo die drei Herren in ihrer Tätigkeit gehemmt waren. ובכן, במידה גוברת והולכת עמד האיגוד הארצי במצב קשה מאוד. עליי לומר זאת בגלוי, שהרי היה אז מצב שהיהודים עמדו במעמד של אזרחים ממדרגה שנייה, ולא הייתה להם אותה אפשרות להבעה חופשית ולהשמעת דעותיהם באופן חופשי אשר הייתה לי. אזכיר למשל מקרה אחד, היה זה ביקורי הראשון במשרד בקורפürstenstraße 116. אינני זוכר אם היה זה ביקור אצל הנאשם עצמו או אצל מלא ממקומו גונטר. אני ביקרתי שם יחד עם שלושת האדונים מן האיחוד הארצי. היה כיסא אחד, הכיסא הוצע לי, והכוונה הייתה ששלושת האדונים ההם יעמדו על רגליהם. אני סירבתי ואמרתי אם עומדים הם, עמוד אף אני.
הם הוגבלו יותר ויותר בפעילותם ובאפשרותם לפעול. Verzeihung, ich trat vor allen Dingen in die Erscheinung bei all den Dienst- und Regierungsstellen zu רגע אחד, ולכן אני הייתי צריך להתבלט יותר, ich musste mehr in Erscheinung treten. אני בעצמי הייתי חייב להתבלט יותר. ונדמה לי שאמר אנשים מסוג שני, לא אזרחים מסוג שני. שהיהודים נחשבו לאנשים מסוג שני. Menschen zweiter Klasse. בני אדם מסוג שני. טוב, הוספת את זה. Ich trat vor allen Dingen da זה הוסף? helfen in die Erscheinung אני bei all רוצה den עכשיו לדעת Regierungs- אם und זה הוסף. Dienststellen. לא, זה סתם פרח באוויר. וכן, בסוף, כן, כשאמר Ein Moment. שני משפטים לפני זה, הם היו, עליי לומר בגלוי שהיהודים נחשבו יותר ויותר לבני אדם בעלי מעמד ממדרגה שנייה. כן, ובסוף, ומשום כך אני הייתי צריך להתבלט יותר. Trat vor allen Dingen da in die Erscheinung, wo ich durch Beziehungen zu Regierungs- und Dienststellen einen besseren Zugang hatte. Also wenn es sich um Fragen der Ernährung oder der Finanz-, der Devisenhilfe oder sonst wie handelte. Nur um ein Beispiel zu sagen, als vor Pessach 1940 die Einfuhr von Weizenmehl aus Ungarn nicht erlaubt wurde, weil man, ich weiß nicht aus welchen Gründen, man den Juden das nicht zukommen lassen wollte. Da habe ich zum Beispiel im Ernährungsministerium mit dem befreundeten Ministerialrat verhandelt und haben dann erreicht, dass das Weizenmehl zum Backen von Matzes rechtzeitig noch eingeführt werden konnte und dergleichen Dinge mehr. Ich wollte nur sagen, es war eine Hilfe, die immer da einsetzte, wo meine Freunde von der Reichsvereinigung nicht in die Erscheinung treten konnten oder wo sie sich von ihrem Auftreten nicht den nötigen Erfolg versprachen. Ja. אני רוצה להבהיר, הופעותיי היו כשנדרשה הופעה במשרדי ממשלה ובלשכות שונות, אשר הייתה לי גישה קלה יותר עליהן מאשר לידידיי מן האיגוד הארצי, כשהיה מדובר בהשגת הקלות בענייני כספים, בענייני מטבע החוץ. אביא למשל דוגמה, לפני חג הפסח 1940 נאסר משום מה ייבוא קמח חיטה מהונגריה, וכך שפניתי אני למשרד המזון, לממונה למיניסטריאלית שאיתו עמדתי בידידות, והושג כי בעוד מועד יותר יבוא קמח חיטה למען אפשר מהונגריה למען המצות, וזה הובא בעוד מועד ועוד דברים כיוצא באלה. כשידידיי מן הרייכספרייניגונג לא יכלו להופיע, לא הייתה להם אפשרות להופיע או לא הייתה להם תקווה להצליח בהופעתם, אז ניגשתי אני והופעתי במקומם. דוקטור גרובר, אתה הזכרת לפני דקות 3 שמות. הזכרת את הרב בק, את אוטו הירש ואת אפשטיין. האם לאחד מהם או ליותר זקן לפי זיכרונך? Dr. Gruber, Sie erwähnten vor einer Minute 3 Namen. Dr. Beck, Otto Hirsch und Dr. Epstein. Hatte Ihrer Erinnerung nach einer von Ihnen einen Bart? Oberrabbiner Dr. Beck hatte einen kleinen Knebelbart, die anderen waren glatt. Das heißt, Hirsch hatte auch mal zeitweise einen kleinen Schnurrbart, aber einen Knebelbart hatte Oberrabbiner Dr. Beck. כן, כמובן, אני זוכר, הרב הראשי דוקטור לאו בק היה לו זקנקן קטן, לעתים היה לו גם שפם, אבל בעיקר זקנקן היה לו. הירש היה לו שפם. השפם היה של הירש. הירש, סליחה. מה להירש היה שפם? למר הירש היה שפם, אבל דוקטור לאו בק היה לו זקנקן, האחרים היו מגולחים למשעי.
כבוד השופטים, אני הייתי מבקש שהמילה קנייבלבארט ייכנס לפרוטוקול גם במקורו. הנאשם בהודעתו, אשר אני אליה אתייחס אחרי מתן העדות, מדבר על קנייבלבארט, אך הוא כנראה מבלבל את העד עם הרב בק. על כן יש חשיבות מסוימת למילה קנייבלבארט, אשר בה הוא משתמש. אז בבקשה, כאן שלך, כן? לא, גם בפרוטוקול העברי. לא רק המילה זה כאן, אלא בסוגריים אולי קנייבלבארט. טוב. אין תרגום דוקטור יותר טוב אתה בעברית. דיברת על פסח והשתמשת במילה העברית פסח. האם יש לך ידיעות על מועדי ישראל, על חגי ישראל ומניין? Dr. Rüber, Sie erwähnten Pesach und verwendeten den hebräischen Namen Pesach. Haben Sie Kenntnisse über die jüdischen Feste und Bräuche und woher? Ich wusste etwas von den jüdischen Festen aus meinem Studium der Theologie. Ich darf aber das eine sagen, dass wir ja nun später an all den Festtagen Schikanen erlebten. Und vor allen Festtagen, da haben wir mit unseren jüdischen Freunden gezittert mit der Frage, was wird nun kommen? Und seit dieser Zeit sind die jüdischen Festtage für mich nicht nur in der Erinnerung, sondern in einer bitteren Erinnerung. Und die Frage für uns war immer die, wer hat nun diese Kenntnis der jüdischen Gebräuche, dass nun gerade immer an diesen Tagen besondere Schikanen vollzogen wurden. Und das ist etwas, was uns immer wieder eine ganz große Not war. Ich kann nur sagen, vor allen Festtagen kamen jüdische Freunde zu mir und sagten, was wird an diesem Festtag sich wieder ereignen? יש לי ידיעה מסוימת על חגי ישראל עוד מלימודי התיאולוגיה. אולם עליי לומר דבר אחד שהלא אחר כך היו הטרדות מיוחדות בכל אחד מחגי ישראל, והטרדות אלה ורדיפות אלה אנו רעדנו יחד עם ידידינו היהודיים בפניהן, ולפני כל חג וחג מחגי ישראל שאלנו עצמנו מה יקרה עתה, כך שיש לי זיכרון טוב זיכרון מחגי ישראל, לא רק זיכרון טוב אלא גם זיכרון מר. ותמיד שאלנו עצמנו מיהו האיש היודע כל כך היטב את מנהגי ישראל, שיודע הוא לברור לעצמו דווקא ימים אלה לרדיפות ולהטרדות המכוונות נגד היהודים. והייתה זאת צערה מיוחדת, וזוכר לי לפני כל חג וחג היו באים אליי ידידיי היהודים ושואלים יחד עמי את השאלה מה יקרה בחג זה. דוקטור גרובר, אתה מכיר את הנאשם? Dr. Rüber, Sie kennen den Angeklagten? Ich kenne ihn mit dem Namen und habe ihn früher gekannt, aber wenn ich ihn jetzt rekognoszieren sollte, dann würde mir das nicht möglich sein. אני מכירו לפי שמו והכרתיו בעבר, אך אילו היה עליי עתה לזהותו לא הייתי יכול לעשות זאת. דוקטור ריבר, מתי אתה, לפי זיכרונך, או באיזו תקופה, ראית את אדולף איישמן בפעם הראשונה? Dr. Rüber, wann sahen Sie in Ihrer Erinnerung nach Adolf Eichmann zum ersten Male? Ich bitte um Entschuldigung, wenn ich trotz meines Eides etwas allgemein rede, denn Sie müssen bedenken, Hohes Gericht, das sind 20 Jahre her und dann hat sich manches in der Erinnerung verschoben. Ich kann genau den Tag nicht mehr sagen, es war aber bald nach der Einrichtung des Amtes in der Kurfürstenstraße. Das heißt, ich war einmal im Hotel Metropol, war das wohl in Wien, wenn ich das Namen vom Hotel richtig in Erinnerung habe, aber da war ich nur im Amt und habe eine untergeordnete Instanz getroffen. Es handelte sich darum, ein Altersheim, das einer schwedisch-jüdischen Gemeinde gehörte, frei zu bekommen, außerhalb von Wien.
aber da habe ich mit dem Angeklagten selbst keinen Kontakt gehabt, ich war nur in der Dienststelle. מתי... רגע, תרגום, כן. אני מתנצל אם על אף גילי המבוגר אני נכשל בהכללות. בית הדין הנכבד יסלח לי, אך היו אלה מאורעות שמלפני 20 שנה, ולכן אינני זוכר את היום המדויק. אך היה זה זמן לא רב לאחר הקמת המשרד בקורפירסטנשטראסה. עוד פעם הייתי בהוטל מטרופול, האם זה השם הנכון? הוטל מטרופול, מלון מטרופול בווינה. אך שם הייתי רק במשרדו, לא איתו עצמו דיברתי, הייתי בלשכה נמוכה יותר. המדובר היה אז, הכוונה הייתה אז לשחרר מושב זקנים השייך ליהודים שוודיים והנמצא מחוץ לווינה, אך שם לא דיברתי איתו עצמו כי רק עם לשכה נמוכה יותר. אתה נפגשת איתו בברלין, לא כן? Sie trafen ihn in Berlin, nicht wahr? Jawohl. במשרדו בקורפירסטנשטראסה 116. כן. In seinem Amt in der Kurfürstenstraße 116. Jawohl. היזכר נא, במה מדובר היה ב-39 לפני המלחמה, מיד לאחר פרוץ המלחמה, כאשר אתה הופעת במשרדו של אדולף אייכמן? Worüber wurde gesprochen, als Sie im Büro von Adolf Eichmann erschienen? Ich bin sehr oft da gewesen und habe alle Fragen, die uns bewegten, vorgetragen. Fragen der Auswanderung, Fragen der Behandlung der Juden und alles, was uns bewegte, habe ich in dem Büro vorgetragen, die, soweit nicht andere Instanzen dafür in Frage kamen. אני הייתי שם לעתים קרובות ודנו בכל השאלות שהטרידונו, בשאלות מקצוע, בשאלות הגירה ובכל דבר אחר באשר לא טופל בהם אחרת. אתה הבאת בפני אייכמן ענייני הפרט וגם ענייני הכלל. Sie brachten vor Eichmann die Angelegenheiten des Individuums und auch Angelegenheiten der Allgemeinheit. Ich habe alles, was mir als Not begegnete, vorgetragen. Nicht nur Einzelfälle, sondern auch generelle Fälle. כל אשר ראיתי בצרה, אותו הבאתי, לא רק ענייני כלל, אלא גם ענייני פרט. באיזה יחס נתקלת מצידו של אדולף אייכמן? Auf was für ein Benehmen stießen Sie von Seiten was für ein Verhalten stießen Sie von Seiten Adolf Eichmanns? Ja, ich habe von ihm den Eindruck gehabt und bitte den Angeklagten, das mir nicht übel zu nehmen, wenn ich es offen sage, ich bin ohne Hass und Rachegefühl hierher gekommen. Aber ich habe von ihm den Eindruck gehabt, eines Mannes, der da sitzt wie ein Eisblock und wie ein Marmorblock und alles, was man versucht heranzubringen, das prallt ab. Und andererseits hatte ich auch, und das war nicht nur meine Meinung, denn Sie müssen wissen, dass in den Kreisen der Berliner Juden und auch derer, die sich mit dem schweren Schicksal befassten, der Name ein Symbol geworden war, ein trauriges Symbol. Es ist so etwas, was wir damals nannten, der Landsknechtstyp. Wir unterscheiden zwischen Soldaten und Landsknechten. Der Landsknecht ist der, der mit seiner Uniform, die er anzieht, das Gewissen und den Verstand ablegt. Und das war so der Eindruck, den wir damals, nicht nur ich, sondern auch meine Mitarbeiter und Freunde hatten. ובכן, הוא עשה עליי את הרושם, ואני מקווה שהנאשם לא יחשוב לי זאת לרעה. לא באתי הנה מלא שנאה ורגשות נקם, אך עליי לומר שהוא עשה עלינו רושם של גוש קרח, גוש שיש, אשר לא ייגע ולא יפגע בו כל דבר המוגש אליו.
לא רק אני קיבלתי רושם זה, גם בחוגי היהודים כל מי שעסק בבעיה קיבל רושם זה, ושמו של אייכמן והאיש עצמו הפכו לסמל ולשם דבר. הוא היה בעינינו לנדסקנכט, קלגס. יש הבדל בין חייל ובין קלגס. אולי מר רוזן, פה אני צריך לערער על קלגס, אני חושב, נשאיר אצל לנדסקנכט. יש חייל בין... התרגום אולי הוא חייל שכיר, אבל זה לא אומר כלום. נשאיר אצל לנדסקנכט. יש הבדל בין לנדסקנכט לסולדט. הלנדסקנכט, בשעה שהוא לובש את מדיו, הוא מסיר מעליו כל רגשי מצפון ואת שכלו שלו גם כן. זו הייתה דעתם של כל האנשים שעבדו יחד איתי ושל כל ידידיי. ההצלחת כאן ושם, או האם בדרך כלל הצלחת במשימותיך שהבאת בפני אייכמן? Gelang es Ihnen hier und da, Ihre Aufgaben, die Sie vor Eichmann brachten, durchzusetzen? Es war, soweit ich in der Erinnerung habe, so, dass ich entweder ein Nein hörte oder dass mir gesagt wurde, Sie bekommen Antwort, kommen Sie wieder. Aber ich habe nicht in der Erinnerung, dass ich einmal eine Entscheidung bekommen habe mit einem Ja. Also nicht einmal, ich habe keine in der Erinnerung, wo ich mit einem positiven Entscheid aus dem Zimmer herausgegangen bin. Meistens war es ein Nein oder aber die Antwort, Sie müssen warten, Sie bekommen Antwort. עד כמה שזכורים לי הדברים, הייתי יוצא מלפניו כשלאו מפורש בידי, או שהיה אומר לי לשוב שנית ואז יודיעני דבר. אינני זוכר אף לא פעם אחת שאמר הן. אף פעם לא יצאתי מן החדר כשתשובה חיובית בידי. תמיד היה זה או לאו או תשוב ונודיעך. הזוכר אתה, דוקטור גרובר, אם הנאשם בשיחות אלה, בפגישות אלה, התייחס אי פעם להוראות הממונים עליו, שצריך לקבל אותם או שקיבל אותם. Erinnern sich Dr. Grüber, ob in diesen Treffen oder Gesprächen der Angeklagte sich jemals auf Weisungen seiner Vorgesetzten berief, die er einholen oder bekommen muss? Wenn ich in der Erinnerung es recht behalten habe, dann war es so, dass alles in der Ich-Form geschah. Also ich verordne, ich sage Ihnen und ich kann nicht. Also ob nun das ein Ausdruck war, seine Persönlichkeit, entschuldigen Sie, etwas hochzusteigern, oder ob er auch nur, ob er wirklich den Eindruck nicht nur erwecken wollte, oder ob es tatsächlich so war, dass er die allein entscheidende Instanz war. Ich wüsste nicht einen Fall, wo er gesagt haben sollte, ich muss mit einer höheren Instanz Rücksprache nehmen. Also der ist mir kein Fall in der Erinnerung. אם זכורים לי הדברים כהלכה, השתמש הנאשם תמיד בלשון אנוכי בגוף ראשון. אני מצווה, אני נותן הוראה, אני אינני יכול. אינני יודע אם הייתה בכך משום הרמת כבוד עצמו, אם רצה לרומם את אישיותו, או אם באמת היה הוא עצמו הרשות המחליטה. אך אינני זוכר שאמר אי פעם עליי לבוא בדברים עם הממונים עליי, עם רשות גבוהה יותר. זאת אינני זוכר. דוקטור גרובר, אתה היית אולי גם בקשרים עם משרדי גסטאפו אחרים, אולי נמוכים מן הקורפürstenstraße 116. Dr. Grüber, standen Sie vielleicht auch in Verbindung mit anderen Gestapo-Stellen, vielleicht tiefer gestellten als die Kurfürstenstraße 116? Ja, ich wurde ja auch überwacht von der Gestapo-Leitstelle am Alexanderplatz und
Verwarnungen und so etwas habe ich immer über die Gestapo-Leitstelle bekommen. Ich habe auch Verbindung gehabt mit der Stelle in der Burgstraße. Das war für Berlin die zuständige Stelle und habe da das darf ich auch einmal sagen, ein sehr großes Verständnis für meine Arbeit gefunden. Es waren zwei Männer, die sehr viel Verständnis für unsere Arbeit hatten. Der erste war ein Oberregierungsrat vom Rat, der Vater des ermordeten Legationsrates vom Rat. Der war nach Berlin gebracht worden, weil man glaubte, er würde nun besonders scharf gegen die Juden vorgehen. Ich kenne die ganzen Verhältnisse und weiß, dass er uns unterhand sehr geholfen hat und manche Verordnungen, die kamen, auch versucht hat zu mildern. Der andere, der lebt noch und deshalb möchte ich seinen Namen nicht nennen. Ich bitte um die Genehmigung, Namen von Personen, die noch leben in Deutschland, nicht nennen zu brauchen. Das macht an der Aussage selbst keinen Abbruch. Er war ein Mann, der als junger Student in die SS gegangen war. Und durch Gespräche, die ich mit ihm geführt hatte, ist er zu der Erkenntnis gekommen, dass alles das, was er machen musste, verbrecherisch war. Ich darf es nur erzählen, er hat nie etwas verraten, aber er hat mich sehr oft bestellt, hat in Gegenwart, damit die Vorzimmerleute es hörten, mich sehr lautstark angesprochen und dann fand ich auf seinem Schreibtisch die letzten Verordnungen, die, wenn er aus dem Zimmer ging, dann von mir eingesehen werden konnten. Und so haben wir manches abwenden können und manche Warnung ergehen lassen können, gerade durch die Hilfe dieses Mannes. Ich kann immer nur sagen, dass gerade bei den unteren Stellen mehr Verständnis für unsere Arbeit war und auch für die Not und das Leid der Menschen war, als bei den oberen Stellen. כן, הרי גם השגיחו עליי מטעם הגסטאפו. אני הייתי בגסטאפו לייטשטלה בלשכה הראשית של הגסטאפו באלכסנדר פלאץ. הייתי גם בבורגשטרסה, זה היה המשרד הברלינאי של הגסטאפו. עליי לומר שמצאתי הבנה איפה אי שם לעסקנותי. היו במיוחד שני אנשים. היה אובררגierungsrat vom Rat, אביו של הלגציונסראט vom Rat שנרצח בפריז. אותו הביאו במיוחד כי חשבו שהוא בוודאי ירצה ביתר חריפות לטפל בענייני יהודים, אך לא כן היה. יודע אני שם את כל היחסים ואני יכול לומר שאיש זה עזר לו פעם בחשאי והגיש עזרתו. האיש השני עדיין חי כיום ולכן לא הייתי רוצה לנקוב בשמו. אני מבקש את סליחת בית המשפט, אך אם יורשה לי אנשים החיים עדיין כיום שלא אנקוב בשמם, הרי אין זה מעלה ומוריד באשר לתוכן העדות. איש זה הצטרף עוד בצעירותו לאס-אס, אולם משיחותיי ששוחחתי עמו נתבהר לי שהגיע למסקנה כי כל אשר עליו לעשות במסגרת זאת אינו אלא פשע ועבירה גדולה. האנשים אלה וגם איש זה לא בגדו מעולם, לא חרגו מעולם ממסגרת הנאמנות, אך מעשים שהיו כך היו. בהגיעי שמה היה גוער בי בנוכחותם של אנשי המסדרון לבל יחשדו בו, ואחר כך היה יוצא מן החדר ועל שולחנו הייתי רואה את הצווים האחרונים, וכך בעזרה זאת יכולתי לא פעם למנוע בעד גזרות או רעות אחרות. בכלל יכול אני להכליל ולומר
אנשים בדרג נמוך יותר היו בעלי הבנה יתרה, הבנה הרבה יותר לצער האנושי ולצרות מאשר אנשי הדרג הגבוה. באיזה משרד עבד vom Rat האב? Vom Rat. Das war die Berliner Stelle für das Judenreferat in der Burgstraße. Es war eine Stelle, die dem Polizeipräsidium zwar unterstand, wenn ich recht unterrichtet bin, aber alle Fragen, die Berlin betrafen, wurden in diesem Amt erledigt. הוא עבד במשרד הברלינאי של המחלקה היהודית. היה זה בבורגשטרסה. אמנם להלכה הייתה לשכה זו נתונה למרותו של ראש המשטרה, אולם היא טיפלה בכל הנוגע לברלין. היה זה אולי היודנרפרט של הגסטאפו-לייטשטelle ברלין? War das vielleicht das Judenreferat der Gestapo-Leitstelle Berlin? Ja, bei uns rangiert es immer bloß als Burgstraße. Ich nehme an, dass es die Gestapo-Leitstelle für das Judenreferat Berlin war. Also wenn כן, אצלנו זה היה נקרא תמיד בשם בורגשטרסה, אבל אני מניח שזאת הייתה הגסטאפו-לייטשטלה לברלין. לענייני הרפרט, לענייני המחלקה היהודית. אדוני, האם אתה זוכר שיחה עם הנאשם על מקום מוצאו ועל ידיעות מיוחדות של הנאשם על מנהגי מקום מוצאו? Erinnern Sie sich eines Gesprächs mit dem Angeklagten über den Ort seiner Abstammung und über besondere Bräuche seines Abstammungsortes? Es ging bei uns das Gerede und das Gerücht, der Angeklagte stamme aus der Templerkolonie und daher seine Kenntnisse der hebräischen Gebräuche und auch seine Kenntnisse der hebräischen Sprache. Ich habe einmal den Angeklagten daraufhin angesprochen und er hat das nicht geleugnet. Also er hat entweder über die Frage hinweggehört oder nicht darauf reagieren wollen. Auf alle Fälle hat er mich in dem Glauben gelassen und in diesem Glauben bin ich gewesen, bis dass mir die Personalien jetzt erst bekannt wurden. ובכן, התהלכו אצלנו שמועות בדבר מוצאו של הנאשם שהוא ממוצא המושבה של מסדר הטמפלרים, וכך הוסברה ידיעתו את המנהגים היהודיים וידיעתו במקצת את השפה העברית. אני פניתי אליו פעם אחת בעניין זה והוא לא הכחיש, זאת אומרת או שהוא התעלם או שלא ענה, אך לא הכחיש והשאיר אותי בסברה הזאת, ובכך הייתי סבור עד עתה כששמעתי עליו את הפרטים האישיים. כשאתה מדבר על מושבת הטמפלרים, אתה מתכוון למושבה באיזו ארץ? Wenn Sie von der Templerkolonie sprechen, so welche meinen Sie die Templerkolonie? Hier im Lande war früher eine Templerkolonie in Sharon, in Haifa, und uns war bekannt, dass in dieser Kolonie ein starker Antisemitismus war. Und wir suchten nun immer eine Erklärung für den scharfen Antisemitismus des Angeklagten. Man versucht ja auch Menschen zu verstehen, nicht wahr? Besonders wenn man dauernd mit ihnen Kontakt hatte. Und das war ja uns das Unverständliche, dass nun überhaupt keine Regung des Gefühls da war, mit wenigen Ausnahmen, sondern immer nur, wenn ich sagen darf, ein abgrundtiefer Hass, der uns entgegenschlug. Und das war das, was uns unverständlich war. Nachdem ich nun nachher im Konzentrationslager lange gesessen habe, ist mir die Erscheinung klar geworden. Darf ich es vielleicht ausführen, wie ich das sehe? Die Übersetzung. הלוא הייתה כאן מושבה של מסדר הטמפלרים בשרון, בחיפה, ובה יסודות אנטישמיים חזקים. אנחנו ביקשנו לעצמנו הסבר לנימה האנטישמית החזקה אשר הייתה לנאשם. הרי מבקשים גם להבין
למצוא הסבר לדברים, בעיקר שבאנו במגע עם האיש הזה, ולא מצאנו אצלו אף לא פעם אחת הבנה. לא היה לו כל רגש לעניינים, כמעט לא יוצא מן הכלל. אנו נתקלנו בשיחה תמיד בעניינים אלה, ולא הבינונו מה היסוד לאנטישמיות. בשיחה? שנאה. אנחנו נתקלנו בשנאה ללא גבול אצל האיש הזה, ולא הבינונו. לאחר מכן, כשביליתי זמן רב במחנה הריכוז, רק אז הובהרה לי תופעה זו, ואם יורשה לי לפרט. Sie wollten ausführen. Bitte. Es war uns ja immer ein Problem, wie ein Mensch nun so in dem Hass sich verfangen haben konnte und sich in dem Hass immer mehr steigerte. Ich habe das später versucht mir zu erklären. Ich darf so sagen, in unserer Schrift gibt es ein Wort, wer da hat, dem wird gegeben, wer da nicht hat, dem wird noch genommen, was er hat. Und wenn man einmal im Gefälle dieser Dämonie drin ist, dann wird sie immer stärker und bekommt den Menschen immer mehr in die Gewalt. Und diese Erfahrung habe ich später auch gerade im Lager machen müssen. Ich sehe die Dinge heute anders an als damals, wo das Ganze, der Angeklagte Eichmann und all die anderen Männer mir ein psychologisches Problem waren. Ich bin ja auch der Meinung, dass gelegentliche freundliche Stimmungen und vielleicht freundliche Stunden an diesem Gefälle nichts ändern. Es kann einer nicht immer auf Hochtouren des Sadismus laufen. Ich habe es mal in einer Zeitschrift so ausgedrückt, es ist nur etwas, was die Deutschen verstehen. Jeder Wüstling hat Wohlfahrtsoasen. Jeder Mensch hat einmal Stimmungen und Stunden, wo er etwas aufgeschlossener ist, die aber nichts bedeuten für die Gesamthaltung und für das Gefälle, in dem dieser Mensch sich befindet. Und gerade wenn ich die Entwicklung sehe, auch in die letzten Jahre hinein, dann sehe ich, wie gerade diese Dämonien immer stärker anwachsen und die Menschen versklaven. הייתה לנו בעיה אז להבין כיצד יכלה השנאה הזו להכות שורש בליבו של אדם ולגבור עוד ועוד. לא מצאנו לנו הסבר. אתה אחרי זמן רב רואה אני את הדברים אחרת ומבין אותם אולי קצת אחרת. יש מאמר בכתבי הקודש שלנו האומר מי שיש בידו נותנים לו עוד, מי שאין בידו עוד לוקחים ממנו. אולי אפשר כך להבין את העובדה שהשטניות גוברת והולכת יותר ויותר. גם במחנה הריכוז ראיתי זאת לאחר מכן וירדתי לסוף דעת הדברים. אני רואה זאת כיום בכלל אחרת. אז לא הבינונו כיצד יכולים איישמן ואחרים להתנהג כך, ואנו ראינו בהם בעיה פסיכולוגית. הלא לא ייתכן שמעשים שמפעם לפעם הם מעשים יותר רכים ואנושיים יעלו בקנה אחד, חשבנו, עם הסדיזם הזה שנתגלה. אך כיום אני מצאתי לי הסבר כלשהו, נדמה לי שקראתי זאת באיזה כתב עת גרמני. כתבתי זאת, אפילו כתבתי זאת בכתב עת גרמני, שכל הולל מוצא לו לעתים רגע של חסד. seine Oasen, כן? כאן יש המשחק המילים של ווסטלינג מלשון ווסטה, אואזה. כן, נו, זה... כל הולל יש ויהיה נאה בנווה. בשנים האחרונות עוד רואים אנו כיצד עניינים סתניים אלה, סתניות זאת גוברת והולכת, ובני האדם
ניתנים יותר ויותר לחבלי העבדות. אדוני, אני עכשיו נכנס לפרשה אחרת. כן, יש לו עוד מה לחקור את העד הזה, כן? נפסיק עכשיו 20 דקה ונמשיך בעדות הזאת אחרי ההפסקה. נראה כולם שר חינם בעיני האס-אס. מה היה הטיפול שלא זכית בסקסנהאוזן? Welche Behandlung wurde Ihnen in Sachsenhausen zuteil? Hohes Gericht, ich bitte, dass ich über meine Leiden in Sachsenhausen nicht zu sprechen brauche. Ich habe ausgeschlagene Zähne, ich habe einen Herzfehler, aber ich kann nur sagen, dass das, was ich gelitten habe, ein kleines war im Vergleich zu dem, was meine jüdischen Freunde litten. Und das Mitleiden mit meinen Kameraden ist für mich immer bitterer gewesen als das eigene Leiden. Herzenswunden bluten immer mehr als blutende Lippen. Man hat mir die Zähne ausgeschlagen, aber das war nicht das Schlimme. Ich darf vielleicht darüber reden, was meine jüdischen Kameraden da gelitten haben. בית משפט נכבד, אולי יותר לי שלא להרחיב את הדיבור על סבלותיי שלי בסקסנהאוזן. הוצאו לי שיניים, יש לי מחלת לב, אולם כל הדברים האלה אינם אלא דבר קטן שבקטנים לעומת סבלותיהם של היהודים. חבריי היהודים. של חבריי... תמיד יותר קשה לראות בסבלותיהם של החברים מאשר, תמיד יותר קשה לאדם לראות בסבלותיהם של חברים מאשר בסבלותיו שלו. ופצעי הלב הם פצעים חמורים יותר מפצעי שפתיים. יורשנה לי לדבר על סבלותיהם של חבריי היהודים. בבקשה. Dann konnten die Menschen noch weinen und klagen. Millionen sind umgekommen, die nicht weinen und klagen konnten, die mehr erlebten als dann das Inferno. כאן דובר על הצער הרב ועל הסבל. עקבתי אחר הדברים בעזרת העיתונות. אך אולי אפשר להעלות על הדעת שביעית שבשביעית מכל האכזריות אשר לא היו לה עדים, אשר לא היו לה מסמכים,
אשר התרחשו בתוך הבונקרים, כאשר נקברו אנשים חיים. אנשים אלה אינם יכולים עוד לדבר. אולי יישאו דברם ביום הדין, אך כאן לא יוכלו לדבר עוד. באינפרנו של דנטה מתואר גהנום, אך בגהנום ההוא עוד יכלו לבכות ולתנות. כאן היה גהנום למיליונים, אשר לא יכלו לא לבכות, אף לא לתנות צרותיהם, גהנום גדול הרבה יותר. מתי אתה עזבת את זקסנהאוזן? Wann verließen Sie Sachsenhausen? Im Oktober 1941. בחודש אוקטובר 1941. לאן הועברת? Wohin wurden Sie überführt? Nach Dachau. לדכאו. ושם נשארת עד? Und dort blieben Sie bis zu meiner Entlassung am 23. Juni 1943. עד לשחרורי ב-23 ביוני 43. מי היו האנשים? אני מודה לך. דוקטור סרווציוס, יש לאדוני שאלות לעד. Ja, ich habe einige Fragen zu stellen. בבקשה. Herr Zeuge, Sie sagten, dass Sie wiederholt bei Eichmann auf dem Büro waren, um mit ihm zu verhandeln. Was haben Sie ihm vorgetragen? Ich habe ihm alle die... אדוני העד, אתה אומר שניגשת פעמים אחדות ללשכתו של אייכמן. במה פנית אליו? Ich habe ihm alles das vorgetragen, was an Not vor uns stand. Auswanderungsfragen, persönliche Sicherheit und all die Fragen, die nun durch die Judengesetze akut geworden waren. אני הרציתי בפניו את כל הדברים שהיה נדרש טיפול בהם, שאלות הגירה, שאלות ביטחון אישי, וכל הדברים אשר הועלו על ידי הדחיקה המיוחדת הנוגעת ליהודים. Wenn ich Sie richtig verstanden habe, sagten Sie, seine Antworten waren entweder Nein oder Sie müssen warten, in einigen Tagen. Führen Sie diese Antwort, Sie müssen warten, darauf zurück, dass er seine Vorgesetzten fragen wollte? אם הבינותי כדיבאי את תשובותיך, היה משיב לך תמיד אם בתשובת לאו, אם בתשובה עליך לחכות, תקבל תשובה בעוד זמן מה. האם תוכל לומר שתשובת השהיה הזו הייתה נובעת מן העובדה שהיה עליו להיוועץ בממונים עליו? Ich habe nie in den Verhandlungen den Eindruck gehabt, dass der Angeklagte nun nur auf die Weisung seiner Vorgesetzten angewiesen war. Ich habe mir auch nie Gedanken darüber gemacht, ob er nun in dem besonderen Falle bei seiner Vorgesetzten Stelle vielleicht eine Rückfrage hielt. Ich habe aus der ganzen Haltung des Angeklagten immer nur den Eindruck gehabt, dass er wenigstens als der Verantwortliche in die Erscheinung treten wollte. Ob er der Verantwortliche war, konnte ich ja nicht feststellen. Sie sagten, der Angeklagte... אני קיבלתי תמיד את הרושם שהאיש איננו נועץ בממונים עליו. אף לא פעם אחת עלה על ליבי שעליו קודם לקבל תשובה לשאלות מידי הממונים עליו. הרושם שהתקבל היא שעמדתו היא עצמאית, שהוא המחליט. אינני יודע אם הייתה בכך רק משום עשיית רושם, אבל זה היה הרושם. Sie sagten, der Angeklagte hätte in der Ich-Form gesprochen. Ja. Er wäre ein Landsknecht-Typ gewesen. אתה אומר שהנאשם דיבר תמיד בלשון אנוכי. כן. שהיה מטיפוסיהם של הלנדסקנכטים. Ist es unter solchen Umständen üblich, dass sich jemand
auf andere Stellen beruft? Oder ist es üblich, dass er stets in der Ich-Form antwortet, ob das nun ein Soldat ist oder ein Landsknecht? האם זה נהוג במקרים כאלה שהאדם יפנה לקבל הוראות ממקום אחר או יענה בלשון בגוף ראשון? האם זהו טיפוס לנדסקניכט או טיפוסו של חייל? Wenn ich den Unterschied mache zwischen... בין שזה טיפוס של חייל ובין של לנדסקnecht, זאת אומרת. בין שזה טיפוס של חייל ובין שזה טיפוס של לנדסקניכט. Wenn ich einen Unterschied mache zwischen Landsknecht und Soldaten, dann besteht er darin, dass ein deutscher Landsknecht, wenn er seine Uniform anzieht, dann legt er sein Gewissen und seinen Verstand so lange beiseite. Wir sagen, er gibt ihn auf der Effektenkammer so lange ab. אם אני מבדיל בין לנדסקניכט ובין סולדט, הרי כוונתי לומר שלנדסקניכט גרמני כשהוא לובש את מדיו מניח את שכלו ואת מצפונו. אומרים לנו שהוא מניח אותם במלתחה. Herr Zeuge, Sie haben aber meine Frage nicht beantwortet. Ich hatte gefragt, warum er in der Ich-Form spricht. Und zwar, ich will es einmal deutlicher sagen, sagt er, ich bin geschickt worden, das zu sagen und zu tun? Oder ist es üblich zu sagen, ich bestimme, ich sage, selbst von einem Unteroffizier? אדוני העד, אבל לא הבינות את שאלתי, לא ענית עליה. אולי אבהיר, האם נהוג לומר לפי ההוראה אשר בידי, כפי שהוטל עליי לומר, הנני אומר, או האם רגיל לדבר בלשון אנוכי בגוף ראשון? אני אומר, אני מצווה, אפילו כשהמדובר הוא בחייל... סמל. Besamal. Besamal. Okay. Der Landsknecht-Typ hört bei mir nicht bei einer bestimmten militärischen oder sonstigen Charge auf. Den hat man auch bis in die höchsten Stellen hinein. Es ist der Typ, der, wenn er nach außen in die Erscheinung tritt, etwas darstellen will. Wir nennen das auf Deutsch Radfahrer, nicht wahr? Menschen, die nach unten treten und sich nach oben verbeugen. Ich habe nie gesehen, dass er sich nach oben verbeugt hat. Ich habe aber umso häufiger gesehen, dass das Treten nach unten war. Herr Zeuge, אינני חושב שטיפוס הלנדסקניכט חדל מהיותו טיפוס לנדסקניכט כשמוטלת עליו דרגת קצונה מסוימת, אפילו עד לעלותו לדרגות גבוהות ביותר נשאר בנפשו קו אופי זה. אנחנו קוראים לזאת בגרמנית טיפוס הרוכב על אופניים, כי רוכב האופניים דורך ובועט כלפי מטה ומשתחווה ושח כלפי מעלה. לא ראיתי אותו משתחווה כלפי מעלה, אבל ראיתי כיצד דרך ובעט כלפי מטה. Herr Zeuge, Sie haben eine interessante psychologische Studie gegeben, aber meine Frage haben Sie nicht beantwortet. Ja, ich glaube, Sie können sie auch nicht beantworten und will deswegen da nicht darauf bestehen, sondern etwas Vielleicht anderes können fragen. Sie deutlicher fragen, Herr Rechtsanwalt. Sie müssen ja auch damit rechnen, dass ich nur ein alter Mann bin, der nicht mehr so schnell spurt wie junge Leute. Vielleicht können Sie die Frage etwas exakter und präziser stellen. Ich bin gern bereit, auf alle Fragen zu antworten. שקט. אני מבקש שום הפגנת רגשות. אדוני העד, אתה כאן בנית בניין של תיאוריה פסיכולוגית מעניינת ביותר, אבל על שאלתי לא ענית. ייתכן גם שאינך יכול לענות על שאלתי זאת, ועל כן ארפה ממנה. אדוני העורך דין, אולי תבהיר את שאלתך, ואז אשתדל לענות. עליך להתחשב בי שהרי אינני אלא איש זקן, אשר אינני כלב ציד טוב ואינני מוצא את העקבות במהירות כה רבה. Ich stelle fest, dass der Zeuge meine Frage nicht beantwortet hat. Ich habe eine andere Frage. אני קובע שהעד לא ענה על שאלתי זאת, ואני מפנה אליו שאלה אחרת.
רועי נפשות גם באמירת מילים ובהטחת דברים. Herr Zeuge, Sie haben zunächst meine Frage dahin beantwortet, dass Sie ihm keine Vorhaltungen gemacht hätten, sondern Ihre Taten hätten sprechen lassen. אתה ענית בכך על שאלתי, אדוני העד, שעל כל פנים לא הפנית אליו דברים, לא אמרת לו דבר, אלא ציפית לכך שמעשיך ישפיעו השפעתם. Wo man das Gefühl hat, dass die Worte abprallen, wie bei einem Pudel das Wasser, da macht man nicht den Versuch, im Gegenteil, man hat ja die Sorge, dass man noch die Kluft zwischen den Menschen größer macht. Ich darf aber jetzt eine Sache erzählen, die ich nicht gerne erzählt hätte, aus einer persönlichen Begegnung mit dem Angeklagten. כשמרגישים שאין כל גישה לאדם, שהדברים לא ייכנסו כמו שהמים אשר שופכים על כלבלב ואינם מרטיבים אותו כי הם יורדים מימינו ומשמאלו, אז אין אומרים דבר, אז רק חוששים שעוד תגדל התהום הפעורה. אבל יותר לי עכשיו לספר דבר מה אני חוויותיי האישיות שאחרי לא הייתי מספר. Was Sie erzählen wollen, gehört das zu der Frage, die Sie gefragt worden sind? מה שאתה רוצה לספר בנוגע לשאלה שנשאלת? כן, אדוני. Sie wollen also dahin antworten, welche Vorhaltungen Sie ihm gemacht haben. Ich habe ihm eine Frage beantwortet. אם כן אתה רוצה לענות בשאלה שלה? Herr Zeuge. מה הטחת בפניו? אני רוצה לומר לו. Herr Zeuge, Augenblick. Sie müssen auf meine Frage antworten. Und Sie sind gefragt worden, ob Sie ihm Vorhaltungen gemacht haben. Das hatten Sie zunächst mit Nein beantwortet. לענות לשאלתי, נשאלת אם אמרת לו דברים, הטפת לו מוסר. על זאת ענית בראש ובראשונה בתשובה שלילית. אני לא שמעתי את התשובה nein, אני על התשובה שמצד אחד המעשים היו צריכים לדבר, אבל שגם נאמרו דברים, ככה הבנתי מעדות העד. Wenn Sie die Situation verstanden hätten, Herr Rechtsanwalt. Einen Moment. Der Zeuge hatte zunächst gesagt, dass er nichts gesagt hätte, sondern seine Taten hätten. Hat dann nachher aber am Schluss angehängt, es wären doch einige Äußerungen gefallen. Wenn er jetzt diese Dinge erzählen will, in einer kurzen Form, habe ich nichts dagegen. העד אמר בראשונה שעל מעשיו היה להשפיע על הנאשם, אך לבסוף הוסיף שגם נאמרו אי אלו דברים. אם רוצה הוא על כך לספר, שיספר על כך בקצרה. Vorhaltung braucht man ja nicht nur in der Befehlsform zu machen. Das ist ein schlechter Seelsorger, der nur im Imperativ spricht. Ich kam eines Abends sehr abgekämpft in die Kurfürstenstraße und da hatte ich den Eindruck, dass der Angeklagte, nun darf ich mal sagen, einen guten Tag hatte. Vielleicht hatte er auch etwas Mitleid mit mir. Ich weiß nicht, ob der Angeklagte sich dieser Situation entsinnt. Er sagte, sagen Sie mal, was kümmern Sie überhaupt um die Juden? Sie werden keinen Dank für diese Arbeit haben. הטפות אינן צריכות להישמע דווקא בלשון פקודה. מדריך רוחני רע הוא זה אשר נזקק תמיד ללשון ציווי. ובכן, מעשה שהיה כך היה. הגעתי פעם אחת עייף ויגע ללשכה בקורפürstenstraße, והיה לי הרושם שהיה לו לנאשם אז יום חיובי, יום טוב. אולי... רצון אולי. יום של רצון. ואולי השתתף בצערי, אמר לי, למה לך כל הפעולה הזאת? הן לא יכירו לך טובה. למה כל הפעולה לטובת היהודים? למה לך כל הפעולה הזאת לטובת היהודים? הן לא יכירו לך טובה. Ich sagte darauf, Sie kennen, weil ich glaubte, er hätte nun als ehemaliger Templer dieses Land gekannt, sagt, Sie kennen die Straße, die von Jerusalem nach Jericho führt. Er nickte. Dann sagte er, auf dieser Straße lag einmal ein Jude, der unter die Räuber gefallen war.
Da kam einer vorbei, der kein Jude war und hat geholfen. Und der Herr, auf den ich allein höre, der sagt mir, gehe du hin und tue desgleichen. Das ist meine Antwort. Diese Antwort genügt mir. Ich habe eine weitere Frage. פניתי אליו שהרי חשבתי שאיש מסדר הטמפלרים לשעבר הוא, ואמרתי לו, ובתור שכזה מכיר את ארץ ישראל, אמרתי לו, המכיר אתה את הדרך המובילה מירושלים ליריחו? נע בראשו. אמרתי לו, על אותה דרך היה פעם מוטל יהודי אשר פגעו בו ליסטים, ומי שעזר לאותו יהודי היה אדם שאינו יהודי. האל אשר אותו אני עובד, הוא אמר לי, לך ועשה כמעשה הזה. זאת הייתה פנייתי אל נאשם. Herr Zeuge, sind Sie einmal wegen jüdischer Auswanderung This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית? On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.